היה מעשה בתל אביב, משפחה שאחד הבנים נתפס לאיזה קאט בהודו, ועזב את המשפחה ושקע בתוך הקאט הזו, ממש נהיה חלק מהקאט, וההורים שבורים ורצוצים. לאחר כמה שנים שהיה שם, בא לבקר בארץ. אחיו הפציר בו שיבוא איתו לשיעור תורה. הוא בא כמה ימים וחוזר לשם. והוא לא רוצה לבוא לשיעור, אבל מרוב שהפציר בו, אמר לו, בסדר, נלך לשיעור. הלכו לשיעור, היה מרצה קבוע שמדבר חיזוק בדברי יהדות, אבל אותו היום הוא לא הרגיש טוב, שלח את החבר שלו, החברותא מהכולל, שיבוא למסור את השיעור. החברותא מהכולל, הוא לא רגיל לדבר דברי הנהגה ומוסר והוכחות לאמיתות התורה, הוא יודע ללמוד הלכות. אמר להם שהוא לא מרגיש טוב, באתי במקומו, היום נלמד הלכות השבת אבדה. האח שהביא את אחיו, נפל לו הלב, עד שהבאתי אותו לשיעור, חשבתי שהוא יתחזק, הוכחות לתורה מן השמיים, למצוות, אולי משהו ידלק אצלו. עכשיו ילמד הלכות, אבל טוב, זה השיעור, מה יעשו? שמעו הלכות השבת אבדה. אדם שמצא אבדה, אם יש בה סימן, אין בה סימן, מתי חייב להכריז, מתי יראה אלו שלא, פרטי דינים. כשיצאו משם, אחיו אומר לו, לדע בשמה הבאת אותי לפה. אמר לו, תראה, לא ידעתי, התנצל. הוא חזר שוב לאותה קאט במזרח הרחוק, והם שם, הוא חי ביניהם, יום אחד הוא הלך על חוף הים עם הגורו, ראש הקאט, שהוא בעיניו הדמות הנערצת ביותר. הוא הדמות לחיקוי, הוא הגורו שלו. לפתע ראו שם ארנק שנמצא על חול הים. הגורו הזה הרים את הארנק, ראו ממש חבילה של שטרות של 100 דולר, המון כסף היה בפנים. והוא מסתכל, הוא רואה שיש שם פתק כתוב פרטים, שם, טלפון, הכל. הגורו הזה הוציא את הפתק, זרק אותו, את כל הכסף הכניס לכיס והלך. הוא אומר לו, תסלח לי אדוני, רשום כאן למי זה שייך, צריכים להחזיר לו. עשה לו תנועה של ביטול. אמר לעצמו, כל הדיבורים שהגורו הזה מדבר איתי, גבוהה גבוהה, סיגופים, לייסר את הגוף, החומריות זה הווה לבלים, הכל שטויות. ברגע שהוא עומד בניסיון של כסף, שהוא יודע שזה לא שלו, הוא מוכן לגזול את זה לעצמו. ואני הייתי שבוע שעבר בשיעור, שמעתי שם מה זה ביהדות הלכות השבת אבדה. אדם שמוצא אבדה אפילו בלי שם, אם יש בה סימן חייב להכריז. זו הלכה, אדם שמוצא שעון יד ברחוב, אבל יש המון שעונים כאלה, הרי אלו שלא, אין בזה סימן. אבל אם יש בזה סימן, מדבקה כתומה, יש על הרצועה שם, יש מדבקה כתומה. רוב השעונים לא כך. אסור לו להשתמש בזה, אסור לו לקחת לעצמו, צריך להכריז. אמר לעצמו, אם זו היהדות, אני חייב ללמוד אותה. חזר שוב לארץ ישראל, חזר בתשובה שלמה, הקים בית יהודי, עלה על דרך המלך. כשהאח לקח את אחיו ושמע את השיעור הזה של ההלכות, מאוד התאכזב. הוא הרגיש מה יצא מזה. אבל ייתכן שאם היה שומע שיעור אחר, השיעור הוא לא היה מחזיר אותו ליהדות. היה שומע הוכחות לתורה מן השמיים. אולי זה לא היה מדבר אליו. אבל לקחת אותו לשיעור, עשית שלח לחמך על פני המים, לא ראית עכשיו תוצאה? אל תדאג, ברוב הימים תמצאנו. אתה תעשה את ההשתדלות שלך.